איזו שנה הייתה לנו? שנה של צמיחה ועשייה. ולא נתנו לקורונה לעצור אותנו. תפיסת העולם שלי ברורה ומיוסמת בשטח, להביא לכך שההכנסות מארנונה ברעננה יהיו בפועל יותר ממסחר ותעשייה ולא ממגורים. הוספנו בשנה האחרונה 450 אלף מטר רבוע ל-870 שהיו קיימים קודם לכן, פה אצלנו ברעננה. שיפצנו ושדרגנו עשרות גינות ציבוריות ממש ליד הבתים שלכם בתוך שכונות העיר. שכונת נווה זמר מתאכלסת במהירות לזוגות צעירים. זיהינו בעיה כבר בתחילת השנה שלא יהיה מספיק מקום לילדים, ולכן הקמנו את אשכול הגנים בזמן שיא של 7 חודשים. הכנתם את האופניים? בימים אלה אנו סוללים שבילי אופניים לאורכה ולרוחבה של רעננה. מיזם כיכר השוק יוצא לדרך. מתחם בילויים ופנאי חדשני ומפתיע. יפו הקטנה כאן במרכז רעננה. פארק רעננה, עשרות שנים הריאה הירוקה של העיר. במשך השנים נגרמו פה נזקים של פגעי הזמן. בשנה וחצי האחרונה הפארק עובר שדרוג בכל מקום. האגם, המדשאות, מוסיפים פה מבנים, עושים את הכל כדי שתוכלו לבוא וליהנות כאן, תושבי העיר, מהפארק הנפלא והיפה והירוק הזה. השקענו מאמצים רבים, כולל כלכליים, להביא לפתיחתו של מרכז הצעירים כאן באזור התעשייה ברעננה, שוקק חיים, מבוקר, צהריים ולילה. בעוד מספר חודשים נחנוך את העוקף הצפוני של העיר, שתוכנן ובוצע על ידי אגף ההנדסה של עיריית רעננה. אני עומד בגבעה חולשת במרכז טיהור השפכים של רעננה. כאן מוקם בימים אלה מרכז אקולוגי לרווחת תושבי רעננה והאזור. כאן, במרחב הגדול שאתם רואים לפניי, בצמוד לאמפי פארק, אנו עומדים להקים מגרש משולב, בייסבול וכדורגל. משקיעים בספורט העירוני. חיים! דיקטאו. אולם מטרווס, פגעי הזמן, החלפנו את התאורה הכי מתקדמת, שיפצנו את כל הפרקט, אחד העולמות הטובים ביותר במדינת ישראל, כאן אצלנו ברעננה. מאירים את העיר. בנינו תוכנית אב לתאורת רחוב בכל המרחב העירוני שמגדילה את הביטחון האישי ומכניסה אור ברעננה. ולסיכום, תראו איזו עיר נפלאה יש לנו. כאן נולדתי לפני 63 שנה. אני מאחל לכולם שנה טובה, בריאות והצלחה. אין כמו רעננה.